אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו מתוך הספר אמונות ודעות לרבנו סעדיה גאון. אנחנו סיימנו לכאורה את המאמר הראשון מתוך עשרת המאמרים שכלולים בספר אמונות ודעות. במאמר הזה עסק רבנו סעדיה בשאלה האם העולם נברא והאם יש הוכחה לכך. בסיום המאמר הוא עוסק בעוד שלוש נקודות מעין נספחים לסוגיה שבה עסקנו במאמר הראשון, ובנקודה הראשונה הוא עוסק בקץ האנושות. מה הקשר בין קץ האנושות או קץ היקום לבריאת העולם? בכלל, כל הנושא הזה של סוף העולם הוא נושא מאוד מיסטי שהרבה מאוד אנשים אוהבים לעסוק בו. זה מאוד מרתק אגב, שבדור כל כך רציונלי ובדור שבו אנשים לא לוקחים דברים כמובנים מעליהם וכל דבר בודקים, דווקא בדור כזה עוסקים בכל מיני מחשפים ומחשפות שיודעים לנבא מה יהיה ושקץ העולם מגיע. בכלל אנחנו מאוד מאוהבים כבני אדם בקץ האנושות. צריך לבדוק למה זה. משום הזה רומנטי. כן, זה משהו כזה. סוף העולם. יכול להיות שיש בתוכנו איזה צורך כזה שהעולם יחרב, כי אז ייגמרו הצרות. זאת אומרת, נכון, מה מפריע לבן אדם שהוא מת? לא מפריע לו שהוא מת, מפריע לו שאחרים נשארים חיים. אם כולם מתים ביחד, אז אפשר גם לעשות חגיגה, אבל הם ממשיכים לחגוג והוא ימות, לזה הוא לא מסכים. בהרבה תרבויות אנחנו מוצאים הדים לרעיון הזה של קץ האנושות. אפוקליפסה ביוונית, ארמגדון, שזה במקור בנצרות, זה בכלל לא ארמגדון, אבל לא משנה. בנצרות, בברית החדשה, אפעל פומאיו, כתוב שלקראת הסוף של העולם התקבצו עמים למלחמה, משהו בסגנון חיקוי למלחמת גוג ומגוג, וזה יקרה בהר מגידון, כלומר בתל מגידו. איך מפה זה הגיע לארמגדון אני לא יודע, אבל בהרבה מאוד תרבויות, גם בבודה, בבודהיזם, אנחנו מגלים הדים להשחתת העולם, לסיומו, לסיובו, לקץ האנושות. האם זה נכון? האם באמת אי שם בעתיד העולם אמור להיחרב? האם הוא אמור להסתיים? מה אתם אומרים? כן. אתה אומר שכן. שמה היית בעתיד וחזרת? מניין לך? איפה דברי רבותינו אמרו זאת? שית אלפי שנין, הווה אלמה. וחד, חרוב. זאת אומרת, אתה אומר, כולם גנבו מאיתנו. זה סימן שלא למדת באקדמיה. כי אז היית אומר שאנחנו גנבנו מכולם. אבל בסדר. זה בכלל לא פשוט שעל פי תורת ישראל יש סוף לעולם. כלל וכלל לא פשוט. אגב, מה העניין שיהיה סוף לעולם? לשם מה, איזה מטרה סוף העולם משרת? אפשר להגיע לעולם הבא כשהעולם הזה קיים. אנחנו יודעים שהנשמות של הנפטרים הולכות ליתן דין וחשבון
והולכות, אני מקווה, לגן עדן, והעולם ממשיך להתקיים, והעולם כמנהגו נוהג. למה צריך להחריב את העולם כדי להגיע לעולם הבא? ובכלל, מה זה אותו עולם הבא שהוא נבנה על חורבותיו של העולם הזה? אז ככה, יש מחלוקת מאוד גדולה באשר לשאלה האם העולם נצחי בעתיד, לא בעבר. זאת אומרת, אין מי שטוען בתוך בית המדרש, בעם ישראל, שהעולם הוא קדמון. אין דעה כזאת. כולם מסכימים שבראשית ברא אלוהים, פשוטו כמשמעו, יש מאין. יש מאין מחומר היולי, יש מאין ממש, לא משנה, אבל יש מאין. מה בדבר נצחיותו של העולם בעתיד? כלומר, בדבר השאלה האם יש לעולם סוף או אין לו סוף. עכשיו, למה זה כל כך חשוב לדעת? מה זה משנה? כשנגיע, נראה. יש חשיבות עצומה לידיעה הזאת, כי עולם שסופו להיחרב הוא עולם חסר תקווה. הוא עולם מייאש. הוא עולם שאין לו עתיד. הוא עולם שקיים על זמן שאול. יכול להיות שזו המציאות, אבל צריך לברר את זה. לדעת רבנו סעדיה גאון, העולם נברא, ומפני שהוא נברא, יש לו גם נקודת סיום. זו דעת רבנו סעדיה, כך גם דעתו של רבנו בחיי, שהם מתבססים על עיקרון שהביאו איתם עמות הקלה מן המוסלמים, שגם רבנו סעדיה גאון הכיר את הגותם הפילוסופית, וגם רבנו בחיי, והם טענו, כל נצחי קדמון וכל הווה נפסד. כל מה שיש לו התחלה, יש לו סוף. וכל מה שהוא נצחי, הוא לא רק תמיד יהיה, אלא גם תמיד היה. הבורא תמיד היה ותמיד יהיה. היה, הווה ויהיה. העולם לא תמיד היה, אז גם לא תמיד יהיה. כלומר, לכאורה, רבנו סעדיה הוא תניה דמסייע לך, שבאמת עתיד להיות לעולם סוף. על דבריו של רבנו סעדיה יש פסוקים רבים שמעוררים קושיה. למשל, דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת. מה זה לעולם? לתמיד. אז איך רבנו סעדיה גאון יסביר את הפסוק הזה? בהגדרה של מה זה עולם. אה? אולי זה נמצא בהגדרה של העולם. מה פירוש עולם? מה זה לעולם? אז בואו נראה מה כותב רבנו סעדיה, ואחר כך נעבור לדברי הרמב״ם, ואחר כך נעבור לדברי רבי יצחק אברבנאל, רבי יוסף אלבו ואחרים, אבל קודם כל בואו נראה מה כותב רבנו סעדיה, כי בסופו של דבר, בספר שלו אנחנו לומדים. וכך הוא כותב. וכיוון שהשלמתי ביאור הדעות האלה, איזה דעות? בדבר היווצרות היקום, ומה שהביא ממנו ראיה כל אחד מהם על דעתו, ומה שהתחייב לו מן הטענות, אחרי שסיימנו ניקינו שולחן, אסמיך לדברים האלה מה שאפשר שישאלו עליו קצת בני האדם בשער הזה. יש כמה דברים שיכולים להישאל על מה שאמרנו במאמר הזה, ואני מבקש להניח להם תשובות שתנחנה את דעתם ולא הסתבכו בדברים. ואומר, כי הם שואלים, אם יהיו הדברים מחודשים, איך יאמר החכם דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת? אם המציאות מחודשת, כתוב והארץ לעולם עומדת, לעולם זה עתיד או עבר? זה
גם וגם, לא, כאילו זה... זה עובד, נצחי. לא, לא, זה נצח, זה כאילו... זה גם וגם. מהפסוק הזה, אנחנו לומדים שהעולם יכול להיות נברא או שהוא היה תמיד. אומר רבנו סעדיה, אפשר ללמוד מן הפסוק הזה שהארץ תהיה קיימת לעולם, אבל גם שהיא קיימת מעולם, שהיא תמיד הייתה והיא תמיד תהיה. אם נוסיף לזה את הדברים שאמרנו בראשית השיעור, אם העולם תמיד יהיה קיים, בהכרח גם שהוא תמיד היה קיים. שהרי כל הווה נפסד וכל נצחי קדמון. אז גם אם תאמר שלעולם זה עתיד, אני למד מכך, על סמך המופת השכלי שהיה נהוג בימיהם, שהעולם גם תמיד היה. ואם העולם גם תמיד היה, מה עשינו בכל המאמר הראשון? שבו הסברנו שהעולם נברא ולא קדמון. שאלה מובנת? ואבהר ואומר, כי החכם, מי זה החכם? שלמה המלך, לא רצה בזה עמידת הארץ לאין תכלית. הוא לא התכוון לומר שהעולם ימשיך להתקיים עד אין סוף, עד אין תכלית. אך שם המאמר הזה ראיה על חידושה. להפך, בפסוק הזה הוא מבקש להדגיש את חידוש העולם. והוא, ממה שראינו אותה, שאין החידושים נפרדים ממנה. העולם כל הזמן מתפתח, כל הזמן חלים בו שינויים. כי דור הולך ודור בא, מאנשים ובעלי חיים וצמח, והיא כן עומדת עד סוף עולמה. ברגע שאתה מדגיש את ההתחדשות והשינוי, אתה גוזר על המציאות זמניות. כי כל דבר שנוהג בו חידוש ויש בו שינוי, אי אפשר שהוא קדמון. אז מה מבקש רבנו סעדיה ללמד בפסוק, והארץ לעולם עומדת? כיוון שדור הולך ודור בא, כיוון שכל הזמן יש שינויים בעולם שלנו, גם בבני אדם, גם במזג האוויר, גם בצמחים וגם בבעלי החיים, ברור שלעולם יש התחלה. ולכן יש לו גם סוף. מתי? לעולם. לעולם, על פי רבנו סעדיה, זה עד סוף תקופתו של קיום העולם. יש זמן קצוב לעולם שבו הוא עתיד להתקיים, וזהו עולמו של העולם. והארץ לעולם עומדת עד יום פקודתה. ברור? נקרא שוב. כי דור הולך ודור בא מאנשים ובעלי חיים וצמח, והיא כן עומדת עד סוף עולמה. עולמה של הארץ. עולמו של העולם. והתבהר לנו בזה שהיא מחודשת. כי מה שאיננו נפרד מן החידושים, מחודש. כל דבר שיש בו שינויים וחידושים, הוא עצמו מחודש. מפני שהחידוש כולל אותו. כל המציאות שלו זה החידוש. אז איך אפשר שיחילו בו חידושים והוא אינו מחודש? זו דעתו של רבנו סעדיה גאון. אמרנו שזו גם דעתו של רבנו בחיי. בסדר? הרמב״ם במורה נבוכים סבור הפוך לגמרי. בחלק ב' בפרקים כף זין וכף ח' כותב רבנו סעדיה, כותב רבנו משה בן מימון הרמב״ם כך: כבר ביארתי לך כי הדעה בחידוש העולם היא יסוד כל התורה בהחלט. זאת אומרת, כל התורה כולה מבוססת על כך שהעולם נברא ולא קדמון. כי אם, אגב, למה? למה שניתן לכם את זה בחינם?
עוד פעם, הרמב״ם כותב שהדעה בחידוש העולם, כלומר, הדעה שהעולם נברא מאין, היא יסוד כל התורה בהחלט. למה? למה אם העולם קדמון אין תורה? כי התורה לא נותן לעולם הזה. זה מתחיל את זה. סימן מישהו מעל הבורא. למה? אם העולם קודם... על פי דעת היוונים, שהאמינו שהעולם קדמון, גם הם הסכימו שחייבת להיות סיבה ראשונה, שאין מעליה סיבה, והיא עילת העילות וסיבת הסיבות. אם העולם קדמון ואין לו התחלה, אין תורה מסיבה פשוטה, כי האלוה לא מתעניין בבני האדם. ומהי התורה אם לא אות ומופת שהאלוה כן מתעניין במעשה בני אדם? ההתגלות היא יסוד כל התורה כולה, שדברי משה רבנו עליו השלום, אמת. אם אין התגלות, אין תורה. ואם העולם קדמון, אין התגלות. ולכן הבריאה היא יסוד כל התורה כולה. אבל זה לגבי ראשיתו של היקום. מה בדבר אחריתו? אבל הפסדו אחר שנתחדש ונתאווה. כלומר, סוף העולם לאחר שנוצר, זה, אין זה אצלנו יסוד תורני כלל. ולא יסתר לנו מאומה מדעותינו אם נסבור תמידותו. זה שהעולם יתמיד לנצח לא סותר שום עיקר מעיקרי האמונה. בשמה תאמר, איך יכול להיות שהעולם נברא אבל הוא נצחי? האם לא הוכח שכל הווה נפסד? אתם זוכרים את הטיעון הזה? אם כל הווה נפסד, כל נוצר מתקלה, איך יכול להיות שעולם נברא שהוא יסוד התורה? אין לו סוף. זאת אומרת, על מי הרמב״ם מקשה? על עצמו. איך אני אומר, מצד אחד, שהבריאה מאין היא דעה שהיא יסוד כל התורה, ואני עדיין ממשיך לטעון שהעולם אין לו סוף, שהרי אנחנו יודעים שכל הווה נפסד, אז איך אני אומר שלעולם אין סוף? הרי אם אני אומר שלעולם אין סוף, אני מכחיש את בריאתו מאין, שהרי כל הווה נפסד. ברור? או לא ברור? לא ברור. נסביר עוד פעם. אנחנו טוענים כמה טענות. אחת, שהבריאה יש מאין יסוד כל התורה כולה. אז העולם קדמון או נברא? נברא. אנחנו אומרים שכל הווה נפסד, שכל נברא מתקלה. מזה אני למד שאם העולם נברא, יש לו סוף או אין לו? אם אני אמשיך לטעון שלמרות שהעולם נברא אין לו סוף, וכל הווה נפסד, משתמע מכך שאני מחזיק בדעה שהעולם קדמון. נכון? אומר הרמב״ם, ואם שמה תאמר, האם לא הוכח שכל הווה נפסד? ואם הוא נתהווה, הרי הוא נפסד. דע לך, שאין זה מחייב אותנו. הרמב״ם כופר במופת שהגיע אלינו מהמותקל מן המוסלמים. כל הווה נפסד בתוך הטבע. לאחר שיש טבע, כל הווה נפסד. אבל יצירתו של הטבע לא מחייבת את סופו. דע שאין זה מחייב אותנו. לפי שלא אמרנו שהוא נתהווה, מי? העולם, כמשפט התהוות הדברים הטבעיים בתוך העולם שהם חיוביים לסדר הטבעי. כלומר, אחרי שיש לנו את העולם, יש לנו בתוכו הרבה דברים שמתחדשים וקלים ונפסדים, אבל זה בתוך הטבע. כי אותו המתהווה כפי הנוהג הטבעי, חיובו, הפסדו, בהכרח כפי הנוהג הטבעי. כי כמו שטבעו חייב שלא היה מצוי כן, ואחר כך נהיה כן,
כך בהכרח מחייב שלא יהיה מצוי כן לעולם. אם העולם היה בלי ונהיה עם, אז בהכרח שנוכחנו לדעת שהעולם יכול להסתדר בלי, למרות שעכשיו יש עם, ולכן סביר להניח שהאם יסתלק ויהיה שוב בלי. אבל לפי דיבורנו התורני, שהוא מציאות הדברים ואובדנם כפי רצונו יתעלה, למה העולם נברא? האם היה מוכרח העולם להיברא? לא. למה העולם נברא למרות שלא היה מוכרח להיברא? כי ככה שם רצה. אני קורא שוב. אבל לפי דברנו התורני, שהוא מציאות הדברים ואובדנם כפי רצונו יתעלה, לא על דרך החיוב, הרי לפי השקפה זו, אינו חיובי שכל שימציא יתעלה דבר שלא יהיה מצוי, ושיפסד אותו המצוי בהכרח, אלא הדבר תלוי במה? ברצונו. אם רצה מפסידו, ואם רצה מקיימו, או כפי שתחייב חוכמתו, והנה אפשר שיקיימו לנצח נצחים ויתמידו כתמידותו יתעלה. פירוש. הרעיון כל הווה נפסד, מאיפה נולד? מתוך התבוננות בטבע. כשאתה מתבונן בטבע, אתה רואה כל דבר שיש לו סוף, יש לו התחלה. כל דבר שיש לו התחלה, יש לו סוף. תינוק נולד, גם אם זה ייקח 70, 80, 100, 120 שנה, יש לזה סוף. כי בתוך הטבע החומרי, כל הווה נפסד. אבל זה בחוקיות שקיימת בתוך הטבע. השאלה, מי אחראי לחוקיות הזאת? מי ברא את החוקיות הזאת? מי שברא את החוקיות הזאת היה מוכרח לברוא אותה? לא. שזה אומר שזה לא טבעי שיברא עולם. ואם נברא, הרי שהוא נברא ברצונו. השם, ברצונך העמדת להררי עוז. כיוון שהדבר תלוי ברצונו לברוא, אין שום מגבלה על רצונו של הבורא. כי אם היינו אומרים שמה שהבורא ברא מוכרח להיפסד, הרי שרצונו מוגבל. ברור? לכן אומר הרמב״ם, אנחנו יכולים להחזיק בדעה שהעולם נברא כי זה יסוד כל התורה. ועדיין לטעון שהעולם יתמיד ויתקיים לנצח, ואין זה סותר את אמונתנו בדבר בריאת העולם, יען כי האמירה כל הווה נפסד נכונה בתוך הטבע ולא מיוחסת לבורא. ברור עד פה? אז ככה הרמב"ם מסדר לעצמו את העניינים, ואומר, אין בעיה לטעון שהעולם יתקיים לתמיד. לא מסתדר. לא מסתדר, בכלל לא. לדעת רבנו סעדיה גאון, מוכרח שלעולם יש סוף. מי שמחזיק בדעה שהתורה היא לנצח, אז גם העולם בנצח. יש מחלוקת אם מצוות בטלות לעתיד לבוא או לא. לדעה שמצוות בטלות לעתיד לבוא, זה מסתדר עם רבנו סעדיה. ומי שאומר שלא בטלות, זה מסתדר עם הרמב״ם. את פה בסדר? נמשיך. וכבר ידעת, הרמב״ם מביא ראיה, שכיסא הכבוד אשר אמרו חכמים שהוא נברא. שמעתם על זה פעם? כיסא הכבוד? לא נראה לי. לא אמרו כלל שהוא ייעדר. כיסא הכבוד נברא? כן. כתבו שהוא ייעדר אי פעם? לא. ולא נשמע כלל בדברי נביא ולא חכם שכיסא הכבוד ייפסד או ייעדר, אלא בא כתוב בנצחיותו. וכן נפשות החסידים. אם כל הווה נפסד, הנשמה נבראה או לא נבראה? אה? ברור שנבראה.
מהי הנשמה? חלק אלוה ממעל? אני לא יודע, אני שאלתי. ככה כתוב. למדנו בדברי המקובלים שהנשמה יש בה שני חלקים, אור וכלי. האור נמשך יש מיש מעצמותו יתברך, וזה הכוונה, ויפח באפיו נשמת חיים. אבל יש גם כלי, והכלי הוא נברא, הוא לא תמיד היה. הרצון לקבל לא תמיד היה. האור תמיד היה. אבל אם הנשמה היא רק אור, אתה צודק. אבל כיוון שבנשמה יש גם גוף ונשמה, אור וכלי, והכלי נברא, הרי שיש חלק בנשמה, שזו המודעות שלנו, שהיא נבראת. כלומר, במה שאנחנו מכנים נשמה, יש שבב של מודעות עצמית, של אני, בשונה מדברי הפילוסופים, שכשהם עוסקים בהישארות הנפש, למדנו... מתי? בכוזרי. שהפילוסופים טוענים מהי הישארות הנפש, לוקחים מגב, מנגבים מהמודעות של האדם את כל הידיעות שהוא השכיל במהלך החיים, ומדביקים אותם בשכל הפועל. אז בשכל הפועל דבקה מודעות או דבק ידע? ידע. אנחנו לא טוענים כך. אנחנו טוענים שהישארות הנפש היא לנשמות. מה פירוש לנשמות? אגב, זה לא ברור. הישארות הנפש כעת, עולם הבא זה לפי דעות מסוימות גם לגופים. לא דעת הרמב״ם, אבל יש דעות כאלה. הנשמות בגן עדן. יש להם מודעות. הרי אנחנו לומדים שיש נשמות שיודעות מה קורה בעולם שלנו, נכון? אנחנו יודעים ששאול ביקש להעלות באוב את שמואל. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהנשמות נמצאות בגן עדן, ובמקומות אחרים, במצב צבירה שיש בה מודעות לעני שלהם. נכון? עכשיו, המודעות הזאת תמיד הייתה? מה שמחיה את המודעות תמיד היה, האור, אבל הכלי הוא נברא. אומר הרמב״ם, אם האדם נברא, איך ייתכן שהוא זוכה לנצח? אם אתה אומר שכל הווה נפסד, זה לא פותר לנו את זה שאתה אומר, טוב, הגוף ייגמר, הנשמה נשארת. גם הנשמה נבראה. אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי, אתה בראתה, אתה יצרת, ואתה נפחת בי. אתה בראת הכלי. אתה יצרת האור. האור נמשך יש מיש, זו יצירה. הכלי נמשך יש מאין. זה לא נמשך, נברא יש מאין, אז זו בראת. אני לא יודע, צבח אותי, אני כבר ככה גם חתום ערבויות, אתה רוצה... סבך אותי בהלוואות נוספות, אני... מה הרמב״ם אומר? וכן נפשות החסידים, שהן לפי השקפתנו ברועות, בסדר? עכשיו אני מסודר, יש לי רמב״ם. הנשמה נבראה ולא יעדרו לעולם. אז אתה אומר שכל הווה נפסד? מה תאמר על הנשמה? ברור עד פה? ולפי מקצת השקפות, מי שהולך אחר פשטי המדרשות, הרמב״ם... טוב, בואו נבין קצת בלשון הרמב״ם. ולפי מקצת השקפות, מי שהולך אחר פשטי המדרשות. זאת אומרת, אומר הרמב״ם, זה לא אני. יש כאלה, אני לא שם. אפילו לשיטתם, אני שטוען שבנצח יש רק נשמות, גם זה מספיק כדי להוכיח שכל הווה יכול להיות נצחי, שהרי הנשמה נבראה והיא נצחית. על אחת כמה וכמה, לדעתם של אלו שטוענים שבנצח יש גם גופות, שזה ברור שנבראו, איך הם נצחיות?
ולפי מקצת השקפות, מי שהולך אחר פשטי המדרשות, הרי גם גופיהם יהיו מתעדנים תמיד לנצח נצחים, כפי דעת מי שידועה דעתו על אנשי גן עדן. כללו של דבר. העיון מורה שאין הפסד העולם חיובי בהחלט. הרמב״ם לא אומר, אני בטוח שהעולם יתמיד. הרמב״ם אומר, אין הכרח לטעון שהעולם יחרב. ולא נשאר אלא לפנות לסיפורי הנביאים והחכמים, האם נאמרה ידיעה שהעולם הזה ייפסד על כל פנים? האם זה כתוב באיזה מקום? אם לאו? והנה רוב המוננו סוברים, מי זה המוננו? הציבור, הציבור הרחב. כי יש הודעה על דבר זה, מקובל בציבור שאכן הנביאים אמרו שיש סוף לעולם, ושהעולם הזה עתיד להיפסד כולו. יש בציבור רווחת דעה שהעולם עתיד להיחרב ושככה כתוב. אומר הרמב״ם, לא כתוב. עכשיו, אם הרמב״ם אומר לא כתוב, זה אומר שהוא קרא את הפסוקים, מן הסתם, נכון? שאין הדבר כן, להפך, אלא מקראות רבים נאמרו בנצחיותו. וכל פשט שנאמר, שנאמר, שנראה ממנו שהוא עתיד להיפסד, הרי הדבר בו פשוט מאוד שהוא משל, כמו שאבהר. כל הפסוקים שמהם נראה לכאורה שכן יש סוף לעולם, אומר הרמב״ם, זה משל. עכשיו צריך כתפיים רחבות להגיד את זה. ואם ימען בכך אחד הפשטנים, מה משל, משל? מה שלא מסתדר לך זה משל? ויאמר שהוא מוכרח לספור, לסבור הפסדו, גם אם יבוא מישהו ויגיד, לא, חייבים לומר שהעולם יחרב, אל תיחס עליו. מותר לחשוב ככה. אין להקפיד עליו בכך. על מי הוא מדבר? רבנו סעדיה. הרי רבנו סעדיה אומר שהעולם עתיד להיפסד. אומר הרמב״ם, אפשר להחזיק כך. זה לא סותר את מה שכתוב בתורה. אבל צריך להודיעו שאין הפסדו הכרחי מחמד שהוא מחודש. יכול להיות שאתה צודק, יכול להיות שבאמת לעולם יש סוף, אבל לא מפני שהוא מחודש מחויב הסוף. על מה הרמב״ם מבסס את הטיעון הזה, את ההבחנה הזאת? למדנו קודם ברמב״ם שאומר לנו שכיוון שהעולם נברא על ידי הקדוש ברוך הוא ולא היה מחויב להיברא, הרי הדבר תלוי ברצונו. ולכן כשאתה מכריח את החורבן, אתה מכריח את רצונו יתברך. אומר הרמב״ם, אני לא מבין בדעת עליון. כמו שהקדוש ברוך הוא רצה שהעולם ייברא, יכול להיות שם אחד הוא ירצה שהעולם ייפסק. ואז בהחלט ייתכן שהעולם ייפסק, אבל לא כי הוא מוכרח, אלא כי כך רצה השם. ולכן אם יאמר לך בן אדם, לא, העולם עתיד להסתיים, תגיד לו, יכול להיות. אין לזה הכרע מן הפסוקים. וגם אם תתעקש על פשטי הפסוקים, יש מקום לדעה שלך, אבל תזכור דבר אחד, זה לא הכרחי. ואין הפסד בכך בתורה בשום פנים ואופן. בסדר? עכשיו הרמב״ם מסביר לנו את דעתו. עד כאן הוא נתן את המעטפת, עכשיו הוא ניגש לעניין. פרק כ"ח, מורה נבוכים, חלק ב'. או יותר נכון, מורה נבוכים, חלק שני, פרק כ"ח. כותב הרמב״ם, רבים מאנשי תורתנו דימו. עכשיו הוא מביא את הפסוקים שהוא דיבר עליהם קודם, שמהם עולה לכאורה שיש סוף לעולם וכו'. רבים מאנשי תורתנו דימו כי שלמה המלך עליו השלום סובר את הקדמות. יש רבים מאנשי תורתנו שחשבו ששלמה המלך החזיק בדעה שהעולם קדמות. סותר את התורה או לא? סותר. סותר. איך אני יודע? כי בפרק הקודם, אם אתם זוכרים, הרמב״ם כתב
כבר ביארתי לך כי הדעה בחידוש העולם היא יסוד כל התורה בהחלט. ויש כאלה שרצו לטעון ששלמה המלך עליו השלום החזיק בדעת הקדמות. וזה תימה. איך הם אומרים דבר כזה? האך אפשר לדמות כי אדם שהוא מאנשי תורת משה רבנו יסבור הקדמות? איך הם הגיעו לשם? ואם ידמה אדם כי זו סטייה מצידו חלילה וחס מהשקפות התורה, האך קיבלו ממנו זאת כלל הנביאים והחכמים ולא נתווכחו עמו בכך ולא גינו אחר מותו, כפי שהוכח בנשים נוכריות וזולתם. הרי חז"ל ידעו לומר על שלמה המלך על דברים מסוימים שהייתה להם ביקורת עליו, שהוא הרבה לו נשים וכו'. זאת אומרת, חז"ל הוכיחו שאין אצלם הנחות. אז אם שלמה המלך סבר בקדמות העולם שזה סותר את היסוד שכל התורה יושבת עליו, למה לא יצאו נגדו? ואשר גרם לחשד זה עליו, מה הביא באמת אנשים לחשוב שיכול להיות שיש הווה אמינא ששלמה המלך מחזיק בקדמות? איך הם הגיעו לשם? זה בגלל מאמר חז"ל. הם טעו בהבנת מאמר חז"ל, שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, ביקשו לגנוז ספר קהלת מפני שדברם נוטים לדברי מינים. יש דברים בספר קהלת שהם נוטים לכאורה לדברי המינים. כמו מקרה אחד יקרה את כולם וכולי, שזה לכאורה, חס ושלום, חס ונראה, כאילו חוסר הסכמה עם עקרון השכר והעונש. וכך הוא הדבר בלי ספק, כלומר שיש בפשטי אותו הספר, בפשטי אותו הספר, דברים הנוטים כלפי השקפות זרות להשקפות התורה, וצריכים ביור. באמת יש בספר קהלת אמירות שלכאורה ניצבות בסתירה למה שאנחנו יודעים מהתורה, וצריך לבאר אותם. אבל אין הקדמות בכלל. אל תעמיס על העגלה מה שלא נמצא בה. נכון, על שכר ועונש, על משמעות החיים, על הכל אתה יכול לדבר ולבדוק איך זה יכול להיות, ואם זה סותר את מה שכתוב בתורה או לא, ובזה עוסקים. מה שהביא אנשים לטעות ולחשוב ששלמה המלך החזיק בקדמות, זו הביקורת שהייתה לחז"ל על ספר קהלת שבעקבותיה ביקשו לגונזו. כיוון שיש בספר דברים שלכאורה סותרים את המסורת ואת האמונה ואת התורה, והם אמרו, אם ככה, אז כנראה שהוא גם החזיק בקדמות. אבל זה לא נכון. ואין לו פסוק המורה על כך. אין שום פסוק בספר קהלת שאפשר ללמוד ממנו ששלמה יחזיק בקדמות. להפך. אבל יש לו מקראות המורים על נצחיותו, וזה נכון. בספר קהלת יש פסוקים שמלמדים שהעולם יתקיים תמיד. וכאשר ראו פסוקים המורים על נצחיותו, דימו שהוא סבור שאינו מחודש. אתם זוכרים שאמרנו שעל פי עמות הקלה מן המוסלמים, כל הווה נפסד וכל נצחי קדמון? איך הגיעו לחשוב ששלמה המלך מחזיק בקדמות אם אין שום פסוק שמורה על זה בספר קהלת? הם עשו לומדש, כמו שאומרים. הם אמרו ככה, שלמה המלך אומר שהעולם נצחי ויש הרבה פסוקים, שהעולם תמיד יהיה. אם שלמה אומר שהעולם תמיד יהיה, אומר הפרופסור באקדמיה, הוא בעצם מתכוון לרמוז לנו. הוא לא רצה להגיד את זה כדי שלא יחרימו אותו, ולא יכתבו עליו פצ'קיבילים, אבל בזה שהוא אמר שהעולם נצחי, הוא התכוון לומר לנו שהעולם קדמון, שהרי אנחנו יודעים שכל נצחי קדמון. ומכאן הגיעו בני אדם לחשוב ששלמה החזיק בקדמות, וכל זה בגלל מאמר חז"ל ביקשו חכמים לגנוז את ספר קהלת.
זה לא נכון. אומר הרמב״ם, והפסוק שנאמר בנצחיות, איזה פסוק מדבר על כך שהעולם תמיד יהיה? הוא אומרו, והארץ לעולם עומדת. שזה אומר, לנצח. עד שהוזקק מי שלא ירגיש בנקודה זו, מי שטען שכל הווה נפסד וכל נצחי קדמון, והגיע לפסוק הזה שלכאורה מתנגש עם העובדה שהעולם נברא, נכון? כי אם אתה אומר שכל הווה נפסד וכל נצחי קדמון, אי אפשר שהעולם יתמיד לתמיד. ואם הארץ לעולם עומדת זה לתמיד, אז זה אומר שבעצם העולם גם קדמון, ולא ייתכן שכך אמר שלמה המלך, ולכן הוא פירש לעולם הזמן הקצוב לה. מי פירש את זה? רבנו סעדיה. הנה קיבלנו דרישת שלום מהרמב״ם לרבנו סעדיה. אומר הרמב״ם, מה הביא את רבנו סעדיה לטעון שהלעולם עומדת לו כפשוטו? לעולם, לזמן הקצוב לו. כי הרי רבנו סעדיה החזיק במופת שכל הווה נפסד וכל נצחי קדמון. ולכן אם העולם נצחי בהכרח שהוא קדמון, והוא כתב מאמר שלם כדי להוכיח שהעולם נברא ולא קדמון, אז אי אפשר שהעולם זה לתמיד. לכן לעולם זה עד הזמן שראוי לו. וכך אומרים, באומרו יתעלה, כל עוד ימי הארץ, כל עוד ימי הארץ, זרע וקציר, קיץ וחורף, יום ולילה לא ישבוטו. מה זה כל עוד ימי הארץ? שהוא אורך ימיה הקצובים לה. כל עוד העולם יהיה קיים. זה לא שזה יהיה לתמיד. כל עוד העולם יהיה קיים, יהיה קיץ וחורף, יום ולילה. כן. אבל אף אחד לא יבטיח בפסוק הזה שזה יהיה לתמיד. ככה רבנו סעדיה מסביר את הלעולם עומדת. לזמן הקצוב לה. ומי ייתן וידעתי, כאן משיג הרמב״ם על רבנו סעדיה. מי ייתן? הלוואי והייתי יודע. מה יאמרו במאמר דוד? אם את הלעולם הזה אתה עוד יכול להסביר הזמן הקצוב לה, יש פסוק שאתה לא יכול לשחק איתו. אומר דוד עליו השלום, יסד ארץ על מכוניה, בל תימות. לעולם. לא כתוב לעולם. עולם ועד. יסד ארץ על מכוניה, בל תימות, על מכונה, בל תימות, עולם ועד. מה זה עולם ועד? הזמן הקצוב לה? אם גם אומרו עולם ועד אין במשמעו נצחיות? כי אם כן, אם גם עולם ועד זה לא נצח, האלוה אם כן יש לו זמן מסוים. כי הכתוב בנצחיותו יתעלה, השם ימלוך לעולם ועד. אז אם עולם ועד זה הזמן הקצוב לו, איך תסביר את השם ימלוך לעולם ועד? חס ושלום. הזמן הקצוב לו. מכאן שעולם ועד זה נצח. אז איך תסביר יסד ארץ על מכונה בעל תימות עולם ועד? האם השאלה מובנת? זו קושייה עצומה שהרמב״ם מקשה על הסברו של רבנו סעדיה בדבר המילה לעולם. מילא לעולם, אבל עולם ועד? מה תגיד על זה? ואשר תדע אתה, כי עולם אין במשמעו הנצחיות, אלא אם נצמד לו עד. אם אחריו, כגון אמרו עולם ועד, או לפניו, כגון אמרו עד עולם. לא כל מקום שכתוב עולם זה נצח. אם כתוב עד עולם, או עולם ועד, זה נצח. אם כן דברי שלמה לעולם עומדת. מה יותר מוכיח את כוונת הנצחיות? והארץ לעולם עומדת או בל תימות עולם ועד?
לפי ההסבר הזה, בל תימות עולם ועד, יש כאן מובהקות הרבה יותר גבוהה של נצחיות. אם כן, דברי שלמה לעולם עומדת, פחות ממאמר דוד בל תימות עולם ועד. כי לעולם עומדת עוד אפשר להגיד על זמן הקצוב לה. אבל לעולם ועד מה תגיד? לא כתבו באף מקום שביקשו חכמים לגנוז את ספר תהילים. ואם הסיבה לרצון לגנוז את ספר קהלת זה בגלל והארץ לעולם עומדת, על אחת כמה וכמה באשר לספר תהילים חס ושלום. כבר באר דוד עליו השלום בהדיה, נצחיות השמיים ותמידות חוקיה וכל אשר בא ממצב שאינו משתנה, ואמר הללו את השם מן השמיים, כי הוא ציווה ונבראו, ויעמידם לעד לעולם. חוק נתן ולא יעבור. לעד לעולם זה בוודאי נצח. כלומר שהחוקים האלה אשר חקקם לא ישתנו לעולם, כי החוק הזה רמז אל חוקות השמיים והארץ שנזכרו מקודם. הנה גם זה בפירוש, כי אף על פי שהם נבראים, כלומר החוקים האלה, הרי הם לא ימושו. וכאשר תתחכה אחר זה תמצאו בזולת דברי שלמה. כבר הזכיר גם שלמה, כי מעשה השם הללו, כלומר העולם וכל אשר בו עומדים כפי טבעם לעולם, ואף על פי שהם עשויים. ואמר, כי כל אשר יעשה האלוהים הוא יהיה לעולם, עליו אין להוסיף וממנו אין לגרוע. הרי הודיע בפסוק זה, כי העולם ממעשה השם, והוא נצחי, ונתן גם טעם לנצחיותו, והוא אומרו, עליו אין להוסיף וממנו אין לגרוע. כי זה טעם להיותו יהיה לעולם. מהמילים עליו אין להוסיף ממנו אין לגרוע, אתה למד שהוא מתכוון שהעולם יהיה קיים תמיד. למה? כאילו יאמר שהדבר אשר ישתנה, למה דבר יש בו שינוי? מחמת חיסרון שיש בו כדי שישלם. או שיש בו תוספת שאין צורך בה, ואז תוסר התוספת. אבל מעשה השם... הועיל והם בתכלית השלמות, ולא תיתכן תוספת בהם ולא חיסרון, הרי הם קיימים כפי שהם בהחלט, כיוון שלא ייתכן גורם לשינוים. כאילו גם נתן תכלית למה שימצא, או סיבה למה שישתנה. בסוף הפסוק באומרו, והאלוהים עשה שיראו מלפניו, כלומר חידוש המופתים. בקיצור אומר הרמב״ם, לא רק... שלטעון שהעולם תמיד יהיה, לא סותר את מה שכתוב בתורה, להפך, יש פסוקים רבים בתורה שמורים שהוא אכן כזה. ומה עם הארמגדון? זה נצרות. ומה עם האפוקליפסה? זה יוונים. ומה עם אחרית הימים במלחמת גוג ומגוג? שום דבר. אף אחד לא מדבר שם על חורבן העולם. את פה בסדר? רק שיש בעיה קטנה. מה הבעיה? הפיל שבחדר. כתוב בגמרא, במסכת סנהדרין, אמר רב קדינה, שיט אלף שנין אבי אלמה וחד חרוב. פירוש, 6,000 שנה יהיה העולם קיים ואחד חרב. אלף אחד? מה יעשה הרמב״ם עם דברי רב קטינה? פשוט. אצל הרמב״ם אין משחקים. אומר הרמב״ם זה דעת יחיד. כן, זה דעת יחיד. חז"ל לא קיבלו את הדעה הזאת. יש דעה כזאת. לא להלכה. ממשה עד משה לא קם כמשה. חז"ל
כן, רב קטינה. יש הרבה דעות לא להלכה בגמרא. שמעתם על זה פעם? כמה פעמים השתמשנו? שיט אלפי שנינה ואלמה ואחד חרוב, והוא אומר שזה בכלל לא להלכה, כאילו, זה דעת יחיד. הרמב״ם אומר את זה גם לגבי המזלות. יש גמרא בסוף מסכת שבת, מי שיוולד בזה, אומר הרמב״ם, תדע לך, כל המפה האסטרולוגית זה עיקר עבודה זרה. זה השורש של כל העבודה זרה בעולם. זה הבל. ואם תשאל אותי הרי איך כתבו על זה כל כך הרבה ספרים, תשובה, אפשר לכתוב על שטויות גם הרבה ספרים. חד וחלק. אומרים לו, ומה תגיד על מה שכתוב בגמרא? מדומני רבי יוסי בר חנינה. אז מה זה דעת יחיד? וגם על מה שחזל אומרים, אם יש מיטה בלא חטא ויש איסורים בלא עוון, אין מיטה בלא חטא ואין איסורים בלא עוון, אומרים גם זה דעת יחיד. אין מיטה בלא חטא. אין איסורים בלא עוון, והדעה השנייה היא לא להלכה, מדעת יחיד. לדעתו של הרמב״ם יחיד? לדעתו של הרמב״ם יחיד? יש בעיה עם הרמב״ם, אי אפשר לחלוק עליו. אז למה הרמב״ם לא מכריח את... את מה? את מציאות העולם. אבל זה לא מוכרח. נכון, כי אם הקדוש ברוך הוא יחליט, מרגע שהרמב״ם אומר, העולם חייב להיות נצחי ומכריח את רצון השם. זאת אומרת, מהפסוקים משמע שהעולם לא יחרב. אם אתה רוצה להחזיק בדעה שכן, זה בסדר, זה לא נגד התורה, אבל לא מחויב המציאות. בסדר? מה פירוש חד חרוב? חד חרוב זה לא חרוב אחד. למרות שאנחנו ערב ט"ו בשבט. מה זה חד חרוב? יחרב. מה פירוש יחרב? לפי הרמב"ן, נכון, לפי הרמב"ן והרעב"ד, חד חרוב זה שהעולם יחזור לתוהו ובוהו. נכון. לא טוב לנו. למה לא טוב לנו? למה לא טוב לנו? אולי נקבל קלפים יותר טוב. בדיוק. אחרי שהמטוס ימריא, הכל יחרב. אנחנו כבר בדרך ליד. למה אתה לחוץ? אבל מחילה, כבוד הרב, בספר בראשית כתוב שבראשית בראנו נשמע את הארץ, והארץ הייתה. למה מכם שהייתה? עסקנו בכך כבר. והארץ הייתה תוהו ובוהו, זה אומר שהראשית של ההתהוות הייתה תוהו ובוהו. חד חרוב, לדעת רבי יוסף אלבו ורבי יוסף קארו במגיד משרים, זה לא שהעולם יחרב. העולם יחרב מהרוע. הרוע יסתלק מן העולם, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, וכולם ידעו אותי מקטנם עד גדולם, ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. זה הכוונה שיחרב. העולם במתכונתו הנוכחית והמקולקלת יחרב, ויתהווה ממנו עולם אחר, חדש, שיש בו רק טוב. אז אחד חרוב לפי השיטה הזאת מסתדר עם הרמב״ם או לא? מסתדר. עם הרעב"ד והרמב"ן שאומרים חרוב חרוב, מסתדר הרמב"ם? לא. נכון? יש דעה נוספת. רבנו מנחם המאירי מסביר בפירושו למסכת אבות, שחד חרוב הכוונה מלחמת גוג ומגוג. כלומר, הצרות שיפקדו את האנושות באחרית הימים לא יביאו לחורבן העולם, אבל הצרות האלה נקראות חד חרוב. בסדר? ויש עוד דעה אחת, שזה דעת רבי יצחק אברבנאל ורבנו בחיה על התורה, שהם אומרים שבאלף השביעי יהיה חורבן חלקי, והחורבן הסופי יהיה ביובל השביעי, זאת אומרת, באלף החמישים. באלף החמישים?
50. שגם זה לא מסתדר עם דברי הרמב״ם. זאת אומרת, שתי דעות בדבר אחד חרוב מסתדרות עם דברי הרמב״ם, ושתי דעות לא מסתדרות. בסדר? נסכם. אומר רבנו סעדיה גאון, יש אנשים שמבקשים לטעון שיש ראייה מפסוקי התורה לקדמות העולם. שנאמר, דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. איך זה ראייה לקדמות העולם? כיוון שאנחנו מחזיקים בדעה שכל הווה נפסד וכל נצחי קדמון, אם אתה אומר הארץ לעולם עומדת לתמיד, אז היא נצחית לתמיד. אם היא נצחית, היא גם קדמונית. וזה סותר את כל מה שלמדנו במאמר א'. איך רבנו סעדיה גאון מתמודד עם הטענה הזאת? הוא מסביר שהלעולם זה עד תום זמנה. לא הכוונה נצחיות. על זה הבאנו דברי הרמב״ם, שאומר שהאמונה בדבר בריאת העולם היא יסוד כל התורה. ולכן אנחנו מחזיקים בדעה שהעולם נברא. למרות שאנחנו מחזיקים בדעה הזאת שהעולם נברא, אנחנו יכולים להחזיק באותו זמן גם בדעה שהעולם יתמיד ויהיה נצחי. ומה בדבר הטיעון שכל הווה נפסד וכל נצחי קדמון? זה עסוק רק במה שבתוך הטבע, ולא בבריאתו מאין. כשהקדוש ברוך הוא בורא את הטבע מאין, הוא לא בורא אותו על פי מחויבות חוקית. ולכן כל עוד ברצונו שהעולם יתקיים, הוא יתקיים. אם רצונו שהעולם יתקיים לנצח, יתקיים לנצח. אמנם, אומר הרמב״ם, מי שרוצה להחזיק בדעה שהעולם עתיד להיחרב, הוא יכול. זה לא סותר את מה שכתוב בתורה. ובלבד שלא יחייב שזה יקרה. ומה בדבר שיט אלפי שנינה ואלמה ואחד חרוב? אומר הרמב״ם, קודם כל יש הרבה פסוקים בתורה, בנביאים, שמוכיחים שהעולם יתמיד. הפוך ממה שאנשים רגילים לחשוב. ומספר קהלת, מה שחשבו לומר שממנו רצה לומר שלמה שהעולם חלילה קדמון, הפוך אומר הרמב״ם. מפה ניתן להוכיח שהוא סבר שהעולם נברא ולא קדמון, רק שהוא עתיד להיות נצחי. ובזה הוא חולק על רבנו סעדיה גאון. ובאשר לחד חרוב, הבאנו ארבע דעות. מה זה החד חרוב? כדברי הרמב״ן והרעבד, שיחזור העולם לתוהו ובוהו, שזה לא כדברי הרמב״ן. נכון? הדעה השנייה הבאנו. מהי הייתה הדעה השנייה? השלישית זה המאירי. רבי יוסף אלבו והמגיד משרים, שחד חרוב זה שהעולם התבטל ממנו הרוע, שזה מסתדר עם הרמב״ם. הדעה השלישית של המאירי, שיהיו מלחמות, שזה גם יכול להסתדר עם הרמב״ם. והדעה הרביעית שהבאנו היא של רבי יצחק אברבנאל ורבנו בחיי על התורה, שהם טוענים שבאמת העולם גם יחרף, זה גם לא כדעת הרמב״ם. מה יעשה, איפה הרמב״ם עם שתי הדעות האלה שמבארות את רב קטינה כפשוטו? אומר הרמב״ם, זה דעת יחיד, לא מחזיקים בה. האם ניתן ליישב את המחלוקת בין הרמב״ם לרבנו סעדיה גאון? את זה נראה בעזרת השם בפעם הבאה. עד כאן להיום. Thank you.